שלום לכם, וברוכים הבאים למדריך לכדורגל המתחיל! היום אנחנו נסביר לכם איך לזרוק מכל עמדה ועמדה אפשרית. פינה, מקשר, מרקד, פיבוט, מקשר הפוך, פינה הפוך, שוער, מעודדת, מאמן, ניסניק לחוץ, אברי הסתמן שתמיד זורק לשער ואנחנו מכניסים לו. בקיצור, בואו נתחיל, כל מה שאתם צריכים זה כדור, ביצים והרבה מצב רוח וחץ טיימניק. בואו נתחיל. עמדה ראשונה, פינה, שמאל. בקיצור, מה שראיתם עכשיו זו עלייה מפינה שמאל. אם אתה ימני וזאת פינה נוח, מה שצריך זה דבר כזה: לכוון את הכדור, לעשות 1, 2, 3, להיזהר שלא לדרוך על הקו, כי אז השופט ישרוק והוא מניאק. לנטר ולזרוק, איזה כיף! עמדה שנייה, מקשר שמאל. עכשיו אנחנו נראה לכם שני סוגים של זריקות ממקשר: זריקה בניטור וזריקה תחתית. גם שכחתי, זריקה בעמידה. בואו נתחיל. זריקה בניטור. שימו לב, מה שקרה עכשיו, דמרי קיבל את הכדור, עשה 1, 2, 3, עלה בניטור עם רגל שמאל, הרגל החזקה שלו, ושלח את הכדור קיביני מיני. בואו נעבור לזריקה השנייה, זריקה תחתית. אוקיי, פסה, ניסיון שני. שימו לב, מה שדמרי עשה בזריקה הזאת, הוא קיבל את הכדור ממני, עשה 1, 2, 3, הוא בזמן שהוא התכופף בצד השלישי, שלח את הכדור בתנועה סיבובית לחיבור. איזה כיף! בואו נמשיך לעמדה השלישית, זריקה בעמידה. שימו לב, מה שדמרי עשה עכשיו, הוא קיבל את הכדור ממני ועשה 1, 2, 3, אבל במקום לנסר או להתכופף, הוא פשוט המשיך את התנועה וזרק. איזה כיף! בואו נעבור לעמדה השלישית, המרכז.